אני לא מתחילה כשאני שומע את המאמן, למה אסתם מסתכל עלינו עם אח שבו פה אנחנו קוראים אליו. אנחנו, הסדנה הזאת קוראים לה פוצטה דנורה לאסתם, אנחנו קוראים ללבנות, את יודעת, נשמה. כל הפרש, ועכשיו אני צריך להתרכז, תקשיבו לי טוב, זה לא עושה כי אורס, אני צריך להסביר לכם, מי הייתה באלת פה כולם? וואי וואי, ימי לא הייתה? יפה, אז שיעור ראשון נעשה לכם 5 דקות, ואז כל התלמידות שלי פה שהיו, מכירות את הנושא הנלמד. נכון בדיקה שלי? יופי, מגיעי, אז בואו נעשה מעגל שני גם למערכת. ותוציא מכל דדיס מספר 1, צילה מיבייה, בזה שאני אגיד לך. שיעור ראשון במכון מזרחי חמודים, שלי בלי ריחולים ובלי לדבר. זה גם לגברים וגם לנשים, אוקיי? קצת עיקולית יש לי היום, תדעי מה. בלי מוזיקה. רגל ימין קדימה, שתקו. ויפה, איתך? ישר לחבות סיגרת עם הרגליים? חוק ראשון, לא לחבות סיגריות ולא לנפח סירות, אוקיי? רגל ימין קדימה, בטח הזה למעלה, וידיים למעלה, יפה, אופה. עכשיו זה לא אקזאפ, ידיים למעלה, גב אל גב, גב אל גב, כף אל כף, ובעדינות למעלה. יפה, ישר עם האוזניים, חכי לאט לאט. רגל ימין קדימה, בלי דיבורים. וידיים לצדדים, הידיים נותנות לנו את כל הנשיות, העדינות, גם הגברים תמחת עדינות, לא יש הרבה לעצמות, אוקיי? ללמד אתכם קצת איך להתנהג עם האישה. אוקיי, שימו לב לידיים, ידיים בעדינות. אופה, לא חתולות. הכל בעדינות, בעדינות. יפה, יפה, ולהוריד. למעלה, יפה. עצור, לא צריך לראות, תעשי. עצרי תעצור. עצור, עצרי תעצור. וכף אל כף. יפה. הידיים מראות את האישות של האישה. למה? אם היא עושה את זה ככה, כולה חולה עצבים באש. הכל צריך להיות בעדין עליהם. אתם עודות לשחק בסרטים האלה שאתם רוצות. כשהן רוצות את הוויזה, פתאום הן עדינות, אבל כשהן לא רוצות כלום, כולה סרטניות. אז ידיים. שקט, חכה תראה מה אני אעשה לנשים עכשיו, שקט, הכל בעוונטה, אני יכול להיות חינוך מחדש. אישה בונה, אישה אורזת. ולהוסיף כתפיים. ולכופף. יפה. והחיוך, לא להוציא את הכתרים. חיוך בעדינות, אוקיי? כשאת נכנסת לרחבה, תצחקו, אני מבקש לכם עכשיו, תצחקו, היא ולסדור, למה זה שתי יש עוד את אוקיי? אז עכשיו אנחנו עומדים רגיל, ורגל ימין קדימה, ובעדינות. הופה, ותוסיף את הכתפיים. יפה, עם הכתפיים, להוסיף כתפיים. אני כאן משמרות לחדר כושר. כל חודש רואים בוויזה, שייפ, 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 הולכה לי 280 על 700. עשרים והוויזה ממשיכה. אז נמשיך עם הכתפיים. יפה. ואם השיר החמוד של אבי ירה יביא אותי חוררי מותק בת עד לבוא שעתיים ואת תתנת. Oh!
ידיים על האגן, ורק הכתפיים זזות, אוקיי? זה מה שיהיה, שירו את זה נקי. שימו לב את ההבדל, אם אני עושה את זה ככה, לילי המשתוללת. אוקיי? בעדינות, רק כתפיים, רק כתפיים, בעדינות. זה טוב, לשמר את הגוף. פודיום, לא הרבה. עוד, עוד, עוד. יפה, להציג, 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 ורופן. רגל, רגל, קדימה, יפה מאוד. Oh, let's go.